עכשיו דיברתי יותר מדי, אז אני עובר מהר מאוד על אתגרים. ואני רוצה להתייחס לארבעה אתגרים שעומדים לפני המשק הישראלי היום, ושעמדו לפני המשק הישראלי מזמן. והראשון זה עוני. העוני אצלנו מאוד לא פשוט, משום שהעוני נמצא בעיקר, אבל לא רק, בשתי אוכלוסיות, החרדים והערבים. אם אתה מסתכל, שלושה מבין הארבעה איורים כאן, רואים שלפי גודל המשפחה, אתה רואה מה שהיית מצפה ביחס לעוני, שהעוני הכי נמוך עם המשפחות של עם שתיים עד ארבעה אנשים בתוך המשפחה, ושהעוני עולה כל עוד שהמשפחות יותר גדולות. לפי השכלה, ראש משק הבית, מה שהיית מצפה במיוחד בחדר הזה, שכל עוד שיש לך יותר חינוך, ההכנסה בממוצע יותר גבוהה. מה אם לפי מספר המפרנסים, אם יש שני אנשים בתוך המשפחה שעובדים, שיעור העוני במשפחה הזאת מאוד נמוך. כאן יש לנו משהו שיוצא מן הכלל. שיעור העוני אצל החרדים ב-2010 הגיע ל-60%. שיעור העוני אצל הערבים הגיע לבערך 57%. אצל שאר האוכלוסייה זה קצת מעל 10%. ואנחנו יודעים שיש בעיות מסוימות בשתי האוכלוסיות האלה. אצל החרדים לא בדיוק בטוח מה המספר, אבל בערך 40%, או אולי לאחרונה אומרים 50% של הגברים עובדים במקום ללכת לכולל. במשפחות שהגברים לא עובדים, אז יש הרבה עוני. אצל הערבים אנשים כמעט ולא עובדים, 20% של אנשים עובדים רק. יש להם פחות חינוך, ואין לי ספק שיש אפליה נגדם גם. אבל זה מאוד גבוה. אז לא נוכל לטפל בעוני דרך זה שניתן לכל בן אדם מתחת לקו העוני, ניתן קצבה כדי שהוא יוכל להגיע לרמה מעל קו העוני, משום שיש לזה השפעות על התמריצים לעבודה. אז איזון מאוד מאוד מסובך שאנחנו צריכים למצוא כדי לטפל בבעיה הזאת. אבל אני לא אומר שאין בעיות כאן. כאן אנחנו מדברים על 30% של על 70% של האוכלוסייה, ואצלם 10% עניים, זאת בעצם רוב העניים במשק, למרות העובדה ששיעור העוני אצלם נמוך. זה בעיה גדולה, אנחנו צריכים לטפל בזה, אבל מעניין לדעת שלאחרונה שיעור העוני אצל שאר האוכלוסייה היה פחות או יותר יציב. דבר שני, ויש לזה קשר עם רמת העוני, זה הדמוגרפיה של מה שקורה במשק הישראלי. במדינת ישראל. ב-1980, זאת אומרת לפני בערך 30 שנה ומשהו, 80% של האוכלוסייה היו יהודים לא חרדים. ב-2009 זה היה בערך 70%. אם
המגמות הנוכחיות תמשיכו. והם לא ימשיכו, אבל לו הם היו ממשיכים, היינו מגיעים בתוך קצת מעל 50 שנה, למצב שבו 50% של האוכלוסייה יהיו יהודים לא חרדים, 27% יהיו חרדים ו-23% ערבים. זה מצב שלא יקרה. למה? משום ש... או שהחרדים לא יהיו כמו החרדים שאנחנו מכירים היום, והערבים לא יהיו כמו הערבים שאנחנו מכירים היום, משום שהם יצאו לעבוד ויקבלו את החינוך שהם צריכים. אבל לא נוכל, לא נוכל להמשיך עם מצב שבו קבוצה גדולה של יותר מרבע אחוז של האוכלוסייה, פחות מחצי מהגברים אצלם לא יעבדו, ושההכנסה שלהם יהיה מאוד מאוד נמוך, והשיעור העוני אצלם יהיה מעל 60%. לא נוכל, באיזה מובן? לא נוכל במובן שלא נוכל, יתר האוכלוסייה שהגיע לרק 50% לא יוכל להרוויח מספיק לתמוך באחרים. אז זה בעיה. זה לא יקרה משום שהחרדים מבינים את המצב, חלק מהם נמצאים בקמפוס שלכם, וזה מגמה מאוד מאוד חיובית, וגם רואים שינויים בקהילה הערבית, אבל זה עניין מאוד מאוד חשוב. עכשיו אני עובר למשהו אחר.